מיטל רואה אייזנברג, מאמנת אישית לצמיחה ולזוגיות בריאה. Just be you. שלום לגולשי אתר היכרויות Next Date ולמתאמני מהלבד לביחד. היום אני רוצה לדבר איתכם על ניהול תיבת הדואר שלכם באתר. מדוע זה חשוב? אנחנו רוצים לוודא שאופציה מתאימה לא תחלוף ללא תגובה נאותה. שנדע שאנחנו עשינו את שלנו, ושלא נחיה בתחושת החמצה. אז כיצד ננהל נכון את תיבת הדואר שלנו? 1. הגדירו לעצמכם מספר הגיוני של פעמים בחודש או בשבוע, בו אתם נכנסים לאתר ובודקים הודעות. חשוב למנוע הצטברות של הודעות כדי לשמור על רמת האיכות וסבלנות למיון ומענה. 2. כנסו ובחנו כל פרופיל על פי הקריטריונים החשובים לכם ביותר. אותם קריטריונים שהגדרתם מראש, כגון תמונה, גיל, השכלה, עישון, מקום מגורים, סטטוס ועוד. 3. הודעה שנשלחה אליכם מפרופיל לא רלוונטי, והיא הודעה לקונית ואינה אישית, כמו קריצה לדוגמה, מחקו אותה. 4. אם ההודעה אינה רלוונטית, אבל אישית, אתם יכולים לענות בנימוס שזה אינו מתאים, ולאחל לשניכם בהצלחה. 5. מחקו את כל ההודעות הלא רלוונטיות, וישארו עם אלו שכן רלוונטיות. ועכשיו תענו אחד באופן אישי. כמו שדיברנו בפרק הקודם. 6. לא להשאיר טלפון באופן אוטומטי. אם אתם עושים זאת לכמה אנשים במקביל, הסיכוי שאתם תקשרו בין השם לפרופיל כשאדם מתקשר הוא קטן. תגובה תעשייתית ולא אישית אינה נעימה, ויכולה ליצור אי נוחות, ואולי אפילו לשדר חוסר רצינות. לסיכום, ניהול קבוע, מסודר ומאורגן של תיבת הדואר שלכם בעזרת אסטרטגיה קבועה ומסודרת, תשאיר אתכם מפוקסים ותמנע החמצה של הזדמנויות. הימנעו מטעויות שכיחות. זהו להיום. אם יש לכם שאלות נוספות, אתם מוזמנים לפנות אליי במייל, אשמח לענות. Just be you ותהנו.